מעל רבע מיליון בעלי חיים עוברים ניסויים בייסורים בישראל. רובם מומתים בתום הניסוי. הניסויים במעבדות מתבצעים על מינים רבים של בעלי חיים, החל ממחרסמים וחלה בכלבים, חתולים, סוסים וקופים. השבוע קיימו הארגונים המתנגדים לניסויים הללו מיצג והפגנה בלב תל אביב. הם מורלים, נחתכים, נצרבים, נשרפים, מוטבעים, נחנקים, מורבים, מוצמאים, עוברים התעללויות נפשיות ופסיכולוגיות, ועוד אלפי מיני מעשי סדיזם שהופכים את חייהם לגיהנום עלי אדמות. במהלך כל חודש מאי בעצם מעלים למודעות הציבורית את נושא הניסויים בבעלי חיים, תחום חשוך ואפל, אולי אחת הפינות האפלות ביותר בחברה האנושית. ענן כבד של חוסר ידיעה מכסה את התעשייה הענפה של ניסויים בבעלי חיים. מי שמבצעים את הזוועות האלו מכונים בחברה ובתרבות שלנו מדענים במרכאות. מי יודע באמת מה קורה שם? כמה צרכות נשמעות במעבדות המסתרות מהעין ומהאוזן? חברה בה מותר לעשות מעשים שכאלו היא חברה חולה מיסודה. היא חברה שמתירה לחזק, רק מכיוון שהוא חזק יותר, לרמוס את זכויותיו הבסיסיות ביותר של החלש. למעשה, מי שמפקח על הניסויים בבעלי חיים זה מי שמבצע את הניסויים בבעלי חיים. חברות הקוסמטיקה, התרופות, האוניברסיטאות שמקבלות מענקי עתק, ציידי וסוחרי בעלי החיים. למעשה אחד הדברים שדוח מבקר המדינה קבע לאורך כל הדוחות השנתיים שיש ניגוד אינטרסים, ניגוד עניינים מוחלט, בעצם אפס פיקוח, לא על ביצוע הניסויים, לא על אישור הניסויים. לכן האחריות להפסקת העוול הנורא הזה מוטלת עלינו, הרוב שהוא בדרך כלל דומם. השתיקה מול הרוע הזה היא איננה אלא שיתוף פעולה איתו. אין לנו שום תקווה לשינוי חוץ מהשינוי החברתי, הבחירה שכל אחד ואחד מאיתנו עושה לא לממן ולא לתמוך במוצרים שהופכו בהתעללות אכזרית מאין כמוה שאנחנו יכולים רק לדמיון.